לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. סיפרנו לכם בעבר על היורו-לייבל, ועד כמה הוא יכול להיות כלי שימושי כאשר באים לבחור צמיג חדש. אבל מה לעשות שהיורו-לייבל, משתמע משמו, נולד באירופה. זאת הסיבה כנראה שאת מדד הבלימה שלהם הם מבצעים על כביש רטוב. אבל אנחנו בישראל ואצלנו האספלט, מה לעשות, רוב השנה יבש. האם יש קורלציה בין מדד הבלימה ברטוב לבין יכולת הבלימה ביבש? את זה בדיוק יצאנו לבדוק. לקחנו צמיג עם דירוג בלימה ברטוב A, מישלין אנרג'י סייבר, ומהצד השני, צמיג עם דירוג בלימה ברטוב C, פארוד FRD16, ויצאנו לדפוק ברקסים. מבחן הבלימה שלנו כלל 5 בלימות ממהירות של 100 קמ"ש, ואז החלפנו את הצמיגים וביצענו שוב 5 בלימות להשגת ממוצע משמעותי עם סט הצמיגים השני. תוצאות המבחן שלנו מראות שככל הנראה יש קשר בין יכולת הבלימה בכביש רטוב ליכולת הבלימה על כביש יבש. הצמיג בעל דירוג A בבלימה ברטוב, מישלין אנרג'י סייבר, השיג בממוצע תוצאות קצרות יותר ב-5 מטרים במבחן הבלימה ממהירות 100 קמ"ש, אשר הצמיג בעל דירוג C בבלימה ברטוב, הפארוד FRD16. אני חושב שלא צריך להסביר עד כמה 5 מטרים יכולים להיות חשובים במקרה של בלימת חירות. אז מה למדנו במבחן הבלימה שלנו היום? כמה דברים מעניינים. דבר ראשון, אפשר בהחלט להסיק מציון הבלימה ברטוב לביצועים של הצמיג גם על אספלט יבש. אבל יותר חשוב, יש בהחלט הבדלי יכולת בין הצמיגים השונים. במבחן שלנו גילינו פער ממוצע של 5 מטרים בין שני הצמיגים. צריך להבין, 5 מטרים שלמים יכולים בהחלט להיות ההבדל בין כמעט מפחיד לבין תאונה של ממש.